אנחנו למדנו שבורא העולם רוצה לתת לעם ישראל את התורה, נכון? המלאכים באים מתלוננים כנגדו, הם עתידים לחטא לפניך, אז מה אתה רוצה לתת להם את התורה? ומה הרגיע אותם בורא העולם? הרגיע אותם בזה שברא את התשובה לפני שברא את העולם. ואז אמר להם, הנה יש תשובה, ובעזרת השם, שוב ישראל עד השם אלוהיך. אפשר לעשות תשובה, וממילא אפשר לתת להם, ואין בזה בעיה. אומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסד גדול, והוא לא דן אותנו, או מתחשב בחטאים שעתידים לעשות, הרי הוא יודע את זה, אלא הוא מתחשב בדברים הטובים, במעשים הטובים, במצוות, ובכל החסדים שאנחנו עתידים לעשות, בזה הוא מתחשב. אבל אם חס ושלום עתיד להיות לו איזה חטאים שיחטא, הוא אומר, הוא לא דן ולא מתחשב על מה שעתיד בחובות, אלא דן ומתחשב רק בזכויות. כמו שכתוב, וישמע השם אל קול הנער באשר הוא שם. זה המהלך.